טוב. אולי כדאי באמת להתחיל עם הסבר על פרשת השבוע, פרשיות השבוע, למעשה תזריע מצורע. בדרך כלל נכון, אנחנו קוראים אותם ביחד, ולמעשה הם קשורים. זה הכל נושא אחד לעניין של צרעת. השנה בגלל שהיא שנה מעוברת, אז קראנו כבר פרשת תזריע, והשבת פרשת מצורע. אז פרשה שאנשים מתקשים בה, מה זה צרעת בדיוק? תדעו לכם שזה לא בדיוק מה שיש היום, המחלה שנקראת צרעת. כן, זה לא בדיוק, לא. זאת הייתה מחלה שהצבע היה משתנה. תלוי בסוג הצרעת, הצבע העור היה משתנה. גם היום יש כל מיני מחלות, כמובן למיניהם, והמכנה המשותף של מחלה קשה או מחלה פתאומית או דבר משונה זה מהשמיים. מי שיש לו אמונה יודע שאין מקרים, וזה כאילו איתות מהשמיים שמשהו לא בסדר. כמו שיש צ'ק אנג'ן במכונית, נדלק אור, אז צריך לבדוק מה הבעיה. אז גם הגוף אומר לנו כשהוא רעב, מבחינה פיזית, זה אנחנו יודעים, נכון? כשאנחנו עייפים, גם זה אנחנו יודעים. אבל כל מיני סימנים אחרים, מקסימום הרופא יגיד לנו, תשמע, יש לך לחץ דם גבוה, יותר מדי סוכר, וישנם דברים שגם הרופאים בעצמם לא יודעים. מה שמשונה בצרעת, שיהודי, במיוחד אצל היהודים זה היה קורה, הוא היה חייב ללכת לבדוק את זה אצל הכהן. למה שלא ילך לקייזר? נכון? מה פתאום אצל הכהן? הכהן אוכל את התרומה שלנו, אוכל לנו את הבשר, חלקים מהבשר, מה לא ולצרעת. נכון שהכהנים היו מומחים לדבר. הוא דווקא לא שילם על זה. הכהן היה אומר לו, תשמע, צריך לבדוק את זה, ייתכן וזה משהו תמה, ייתכן שזה כלום. ואם הוא לא יכול להכריע באותו זמן, הוא היה סוגר אותו. זאת אומרת, הוא היה אומר לו, תמתין, בוא נראה, תחזור אחרי שבוע, נראה אם זה יתפשט, אם זה עבר, אם זה לא עבר. מכיוון שזה דברים של קדושה וטהרה, עניינים של קשורים קצת לטומאה, צרת מטמאה, והכהן הוא זה שהיה תמיד שקוע בענייני הקודש, אז הוא קיבל את התפקיד הזה. הוא זה שלמד את זה, והוא זה שהיה צריך להגיד לבן אדם, תשמע, אתה תמה, יש לך פה מחלה, צרת, והיא מטמאה אותך, וכמובן שהוא צריך לעבור שיקום, זה תהליך ארוך של טומאה וטהרה וכדומה. אנחנו לא ניכנס לזה עכשיו. השאלה היא, מה קורה פה? מה בדיוק אומרים לו לבן אדם הזה, לך תיבדק אצל הכהן? למה שלא ילמד לבד, אם זה צרעת, לא צרעת, ויקח תרופות? אומרים לנו חז"ל, אין אדם רואה נגעי עצמו. את הנגעים שלו, האדם לא מסוגל לראות. הוא לא יכול להיות אובייקטיבי, הוא סובייקטיבי. אז האדם לא רואה את המומים שלו, המום, הנגע, הדבר הלא טוב, הוא לא רואה. הוא רק רואה דברים טובים. אצל מי הוא כן רואה? אצל הזולת. דווקא אצל הזולת הוא מומחה גדול מאוד. הוא כזה, הוא קמצן, הוא שקרן, הוא עצלן. הוא כבר מסיר ניתוח אופי. בזה הוא מומחה גדול. אבל לעצמו אדם לא יכול. ולכן חז"ל אומרים לנו, אין אדם רואה נגעי עצמו, כי אדם קרוב לעצמו. ולכן הוא פסול, נכון, להעיד על עצמו. מה זה? הוא לא, כן, לא, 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 אבל מדובר פה לא על סתם מחלות, מדובר פה על נגעים שבאים כתוצאה ממידות רעות. הצרעת הייתה באה בדרך כלל בעיקר על שלוש סוגים של עבירות: לשון הרע, גאווה וצרות עין. אתם יודעים מה זה צרות עין, נכון? ביידיש אומרים, כן יש פרגינן. ובעברית לקחו את זה, הוא לא יכול לפרגן. זה לקוח מהיידיש. מה זה? מגרור. הגאוותן. הגאוותן זה מגרור, נכון? ויש עוד טוב, יש כל מיני סוגים של מידות. כן, כן. צרות עין זה משהו אחר, כן. אמרתי, לשון, כן. זה בעיקר, ישנם עבירות נוספות, והיו מאותתים לו מן השמיים, תשמע, לך להיבדק, ואתה בעצמך לא תוכל לגלות, כי האדם לא מסכים שיגידו עליו, הוא כזה, הוא כזה, הוא כזה. הוא לא רואה את זה, הוא חושב שהוא בסדר. הוא הולך לכהן, שהוא אומר לו, אתה תמה, יש לך את הבעיה הזאת,
ולכן, מכיוון שאדם לא רואה, לא מסוגל לראות, אז הוא הולך להיבדק אצל הכהן. ואז היו מגלים לו מה הבעיה בדיוק, ואז הוא צריך לעבור את התהליך של השיקום. איך אפשר לו לאדם להיפטר מזה? בוא ניקח לדוגמה את הלשון הרע. איך אדם יכול להיפטר מההרגל הזה, לדבר על האחרים, מרחל על האחרים? מה זה לשון הרע? לשון הרע זה שהבן אדם רואה רק את הרע, את הנגטיב שבאדם, ולכן הוא מזלזל בו, ומכיוון שהוא מזלזל בו, הוא גם כן מסוגל לדבר עליו רע. אדם שלא מזלזל בזולת, הוא לא ידבר רע עליו. אם אדם כבר רוצה לדבר רע, לומר דבר רע, אז זה סימן שהוא לא כל כך מחשיב אותו, הוא לא מעריך אותו. אז במקום ללמוד את כל ההלכות של לשון הרע, מה מותר להגיד, מה אסור להגיד, שזה גם דבר רצוי, אבל אין זמן, לא לכל אחד יש את הזמן ללמוד. הדבר הקל ביותר, הפשוט ביותר, זה שאדם מתרגל בחיים ללמד זכות על כל אחד, לדון את כל אחד לכל זכות, לראות את הצד החיובי שיש. לכל אחד יש משהו טוב, יש משהו טוב. במקום להגיד את הרע, תסתכל על הטוב. כן? לא, אבל תמיד יש משהו טוב. תחפש את הטוב. ומה הכוונה? תספר לבן אדם שהוא טוב. לא, לא, לא. בוא תשמע. בוא תשמע. מה זה לדון לכף זכות? לדון לכף זכות זה... אולי הבן אדם... To give the benefit of the doubt. אולי באמת הוא עשה דבר לא טוב. אולי הוא לא ידע. אולי הוא שכח. ואני אוהב את הדוגמה שבעל מגיע לבית בשעה מאוחרת, עייף וגם רעב. הוא רואה שארוחת ערב לא מוכנה. הוא תופס את אשתו על חם. מה היא עושה? היא מדברת בטלפון. מה האישה עושה כל היום, נכון? היא בטלפון, נכון? עוד הפעם, עם האמא שלך, נכון? זה אמא שלך, אז חותר. אז הוא כבר מתחיל לקלל, להתחיל לצעוק, יותר חשוב לך אמא שלך, שום דבר לא מוכן. כן, נכון? אתה יודע שהוא פרק. ברגע שהיא סוגרת, הוא אומר לו, לא, בעלי היקר, אם היית מחכה, היית מגלה שזה קייזר, אני הייתי עם הרופא, הילד שלך נפצע, ולכן אני עכשיו בודק מה לעשות, נכון? אם היית מחכה קצת סבלנות, והיית שואל אותי יפה, היית רואה. וחוץ מזה, נכון שאתמול כן הכנתי ארוחת ערב, הכל היה בסדר, טעים ובזמן, וגם שלשום, וגם לפני שבוע ולפני חודש, יוצא לפעמים. למה לא שאלת? למה לא דנת לכף זכות? יש הרבה פעמים זה קורה. אם היינו דנים לכף זכות, היינו אומרים לעצמם, כנראה ששכח, כנראה שטעה, כנראה שלא ידע, לא התכוון. בדיוק, יש כל כך הרבה אפשריות. ותדעו לכם שרוב הזמן זה כך. לא שהוא התכוון בכוונה לא להכין לי. נכון, לא לעשות לי. מה פתאום? אשתך אוהבת אותך. מה פתאום שהיא תעשה בכוונה דווקא. נכון? אז קורה. מה קורה? לא קרה שום דבר. האדם לא רואה את הפוזיטיב. הוא יותר קל לו והוא מעדיף, נכון? לזלזל. נכון, לזלזל בגלל היצרים, כמובן. אז אומרים, כמובן. אז חזל אומרים לנו, תשמע, כשאתה רואה משהו, לא יפה, תדע לך שכל הפוסל במומו פוסל. אם אתה רואה גאווה אצל מישהו וזה מפריע לך, סימן שלך יש גאווה. כל הפוסל במומו, יש לו, במומו הוא פוסל. הוא רואה מה שיש לו, נכון? אז אם כבר אתה רואה משהו, אז זה סימן מהשמיים שרק רגע, אולי לך יש גם אותו הבעיה. כן, נכון? יפה מאוד, תודה רבה, כן? יש בזה משהו, כן. אז לכן כל העניין הזה של הבדיקה של המצורע, אנחנו יכלנו בעזרת השם להאריך בזה, אבל אין לנו זמן גם לפרשת השבוע, אבל רק את הרעיון החשוב פה זה שהאדם לא יכול לבדוק את עצמו, כי הוא אדם קרוב לעצמו, הוא לא יכול להיות אובייקטיבי, ולכן הוא חייב להיבדק אצל הכהן, תגיד לי מה הבעיה פה. ואז כמובן יש את הבעיה השנייה, אם הוא יקבל ויעשה, ויקח על עצמו, יקבל על עצמו לשנות כיוון, אז טוב מאוד. אם לא, אז זה מה שאומרים להגיד, he's in denial. יש כאלה in denial. מכחישים הכל, מה פתאום? לי יש בעיה? לא יש את הבעיה. נכון? הוא השם. יש הרבה כאלה שמכחישים פשוט in denial, זה נקרא באנגלית. נכון? לא מוכנים לקבל שיש להם את הבעיה. ואז באמת אין מה לעשות. אם אדם לא מוכן לעזור לעצמו, אז מי יוכל לעזור לו? בן אדם רוצה לעזור לעצמו, אז הוא בא. ותדעו לכם שהצרעת, מכיוון שזה דבר שמאוד, אתם יודעים, המילים, הרבה יותר מסוכנים מכדורים. לראות, צריך לראות על האדם מטווח קצר. לדבר עליו, אפשר להרוס לו את כל החיים, מטווח רחוק מאוד. אז לשון הרע זה דבר חמור מאוד, נכון? אז לכן, מכיוון שזה חמור ומדובר פה על עם ישראל,
שאנחנו כאיש אחד, כגוף אחד, אצלנו לכן הצרת הייתה הרבה יותר נפוצה ממה שאצל הגויים. כי אצלנו זה משנה, הדיבורים והדברים האלה. גם אצל הגויים היו דברים, אבל במיוחד אצל היהודי. והיום, שאין את הצרה כמו שהייתה אז, ישנם כל מיני דברים אחרים. ומי שקורא לו משהו, אז הוא צריך באמת לבדוק את זה, על מה זה. והבעיה היא שלא כל אחד חושב שזה משהו מהשמיים, שזה סתם יקרה, ויש אחרים שסובלים מזה, ואין מה לעשות. הולכים לרופא. אבל הרופא הזה ייתכן והוא לא מבין מה השורש הבעיה. ייתכן והוא יכול לשים תחבושת ולתת לך כדורים, נכון? אבל זה לא פותר את הבעיה. אם הבעיה היא הרבה יותר עמוקה, אז היא נעלמת, אבל היא חוזרת. ואז מה הרווחנו? שום דבר. אז לכן, משמיים היו מעוררים את האדם. ממש מעוררים אותו, תשמע, תבדוק את עצמך, משהו פה לא בסדר איתך, והדבר הזה מאוד מאוד מסוכן לחברה וגם לעצמך, אז תראה לטפל בזה. עכשיו, כן. כלומר, אתה אומר שצרעת זה לא לפרוסי. כך אומרים היום המפרשים, שייתכן שלפרוסי זה סוג של צרעת, אבל אותו צרע שמתאר את התורה לא היה יכול להיות לפרוסי, כי שם יש תיאור על שינוי בצבע. כן, אבל המחלה של הלפרוסי זה סוג נורא, זה ממש דבר נורא והיום, החלקים מהגוף פשוט נופלים לו. כן, זה ממש משהו אחר לגמרי. אז לכן, אנחנו קוראים לזה לפרוסי כשמתרגמים צרעת, אבל האם זה בדיוק אותו דבר? לא נראה לנו, כי ייתכן, וזה היה ליקוי בעור. זה היה לא רק את הצרעת שיש היום, אלא גם כן הצבע היה לא משתנה לו. היה כמה סוגים של זה. היה גם שכין, סוג של צרעת שהיה בו שכין. היה סוג של צרעת שהייתה קצת קשורה לקרחת בזקן. ובראש, כן, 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 אז היו כל מיני סוגים של צרה. טוב, למה הקדמתי לכם את ההקדמה הזו? לא רק בגלל שזה פרשת השבוע, אלא מכיוון שהאדם באמת קשה לו תמיד לראות בעצמו במה הוא אשם, במה הוא לא בסדר, והוא צריך להיבדק אצל מישהו אחר, ואז הוא יגיד, תשמע, אתה לא בסדר בזה ובזה. השני יכול להיות יותר אובייקטיבי. אז עכשיו, אנחנו עכשיו לומדים קהלת, ומה אנחנו מנסים פה ללמוד? קהלת מלמד אותנו את האמת. יש לו הרבה ניסיון חיים, הרבה חוכמת חיים, והוא רוצה לשתף אותנו באמת. כפי שהוא גילה. יכול לבוא אחד ולומר, רק רגע, כל אחד והאמת שלו. שמעתם את הביטוי הזה? כל אחד והאמת שלו, תן לחיות איך שאדם רוצה. אבל היו הרבה חכמים, חוץ משלמה המלך, שגילו סוג אחר של חיים. וחיים את החיים שלהם. פילוסופים גדולים מאוד, ויש כל מיני, באמת, כל מיני פילוסופים שאמרו כך ואמרו כך. אז מי אומר ששלמה יודע יותר טוב מכולם? כל אחד והאמת שלו. אז קודם כל, האם ייתכן שכל אחד והאמת שלו? למה לא קיים דבר כזה? בדיוק. ברגע שאדם אומר כל אחד והאמת, אז לא ייתכן. אמת יש רק אחת. Truth, אמת, זה אמת. או שזה אמת או שזה לא אמת. מה שאדם יכול כן לומר, זה כל אחד עם הדעות שלו, עם הדרך שלו, זה כן, זה אפשרי. למה? כי אומרים לנו חז"ל, כשם שפרצופיהם שונות, כך דעותיהם שונות. כשם שבני אדם לא דומים בפרצוף, יש כאלה נכון שקצת דומים, אבל כשם שאנשים, בני אדם לא דומים בפרצופיהם, כך דעותיהם, כל אחד עם הדעות שלו. בארץ, בכנסת, יש 120 מפלגות. שמעתם? 120. כל אחד, כן, כל אחד עם הדעות שלו, באמת, ככה. 20 מפלגות ו-240 דעות. נכון, כן, כן. אז דעות יש, אבל דעתו של אדם זה לא בהכרח האמת. זכותו להביע את דעתו, אבל מי אמר לך שזה האמת? נכון. ולמה באמת אי אפשר לחיות עם הדעות של כל אחד? כי היה פה בלגן. יש לנו פה חוקה, במדינה הזאת גם יש חוקה. מה מותר ומה אסור? תארו לעצמכם שיום אחד אומרים, כל אחד יכול לחיות איך שהוא רוצה לפי האמת שלו, לפי הדעות שלו. זה לא ייתכן. אז גם במדינה מסודרת ישנה חוקה ויש כל מיני rules, נכון? כן? איך לנהל את המדינה, בין אם זה בכביש, איך לנהוג, נכון? מיסים, הכל. כי אי אפשר לתת לו לאדם להחליט. צריך שהקונגרס, הממשל, יחליט איך לנהל את המדינה הזאת. אבל האם באמת הדמוקרטיה מקודשת? מי יודע מה, זאת, זה הסוג שלטון הטוב ביותר? הטוב ביותר שקיים, זה משהו הכי טוב, טוב ביותר ממה שקיים.
מה זאת אומרת מה שקיים? מה שקיים היום, זה best... מכל מה שקיים. זה letter of all giver. כן. טוב, אז בוא נגיד שאנחנו מסכימים, בוא נגיד שאנחנו מסכימים השיטה של בחירת ראש ממשלה באופן דמוקרטי, זו הדרך הטובה ביותר, לבחור נשיא וראש ממשלה. אבל עדיין לא החלטנו אם קפיטליזם או סושליזם עדיף אחד על השני, נכון? גם אם אנחנו מסכימים... אנשים בוחרים. בסדר, אנשים בוחרים. כן. כן. לא, זה חשוב מאוד. אנשים בוחרים, בוודאי אנשים בוחרים. אבל אין לנו פה אחד שיכול להוכיח שאחד יותר טוב מהשני. אז אתה אומר שהנביא יבוא ויקח לך שמן וישים לך על הראש? לא. אני רק אומר לך פה שבני האדם לא מסוגלים בעצמם לדעת באמת באמת מה הדבר הכי טוב להם בעצמם. בסדר? כל אחד יגיד משהו אחר. ונכון, יש פלוסים ומינוסים גם בסושליזם, כמו שיש קצת בקנדה ובאירופה. נכון? שאנשים שאין להם בעיה עם ביטוח רפואי וכדומה, ופנסיה, נכון? אבל ישנן בעיות אחרות עם זה. כל שיטה לכל סוג של ממשל, יש את הפלוסים ואת המינוסים. ואותו דבר גם פה, בארצות הברית, גם עם כל הדמוקרטיה, יש פה בעיות. בגלל אם הדמוקרטיה היא יותר מדי מפותחת, נכון? אז היא יוצרת בעיות. ואריסטוטלס אמר את הדבר הזה, ש-too much democracy, יותר מדי, היא גם לא טובה. כי אז בשם הדמוקרטיה זה מותר. בשם הדמוקרטיה זה מותר, נכון? ואז הדברים, נוצר מזה בלגן גדול מאוד. כי אדם לא יודע את הגבולות. מה כן? בשם הדמוקרטיה מותר לשים אישה ערומה בבילבורד. Free expression. Free expression. מה אתם אומרים? Freedom of speech. כן, נכון. מה אתם אומרים? מותר לו. הוא אומר שזה freedom of... מותר לו להביע את עצמו. מותר לך לא להסתכל. מה? כן, אבל הבעיה היא שזה... סביב, אני יכול להחליט לא להסתכל, אבל מה הילדים שלא יודעים? למה מותר לבן אדם ההוא להרוס לילד את צורת המחשבה? כן, הוא כופה עליו את הדבר הזה. הוא רוצה ללכת ברחוב בלי לסגור את העיניים, נכון? זה מה שהם עושים מחשבה שלו. מה זה? לא נדבר על מה הבאס עכשיו. לא נדבר על מה הבאס. בסדר, יש בזה דברים טובים, יש בזה אלמנטים טובים, נכון. כן, נכון, זה בוודאי, זה בטוח. כן, הבעיה היא שאנשים לא תמיד מחליטים לבד. אתם יודעים שרוב אלה שהולכים לבחירות להצביע, האם הם יודעים מה ההבדל בין זה לזה? לא. אומרים, אובמה יודע לדבר. נכון, יפה. הוא צעיר, צריך, we need a change. כל מיני שטויות וקשקושים, נכון? לא יודעים. הם לא מספיק מלובדים לקרוא את כל החוקים, את כל ה-propositions, כדי שבאמת יחליטו מה טוב, מה לא טוב. אנשים לא כל כך מלומדים. וכל אחד, ואלה שמלמדים אותם, יש להם אינטרסים כמובן. Vote no! On proposition כך וכך. מה פתאום? מי שאומר לך, הוא לא עורך דין אחד שבאמת בדק את זה, בדרך כלל... מה הפתרון? מה? אין פתרון. מה יותר? אין פתרון לזה. אין פתרון. אני פה... הוא אמר, אוקיי? זה בסיס. אוקיי, אין... לאו דווקא. לאו דווקא. הנה, הוא אמר, זה אלטרנטיב. אבל לאו דווקא. לאו דווקא. אתה אמר פחר, אומר זה נפל. לאו דווקא. אמרנו כי נפל. רק רגע. לאו דווקא, זה לא הבסט סיסטם. זה לא הבסט סיסטם. הבסט סיסטם האמיתי, רק שהוא פשוט נדיר, זה שיהיה דיקטטור אחד, שכל כולו אבל כל כולו רוצה לשרת את העם. הוא איש חסד, איש אמת, זה דבר נדיר. אין. מה זה? בוודאי, נכון. לא, אני כבר רואה שעובדיה יוסף הוא הבן אדם. לא, טוב, אל תיכנס לזה. לא. אני אמרתי לך שזה דבר נדיר. זה לא נושא רגיש, אני אמרתי דבר... בדברים כאלה אני לא חייב לתת לך להגיד. כן, אבל לא אמרתי דבר קשה. כולם הסכימו שזה דבר טוב, אבל זה נדיר. אין את הבן אדם הזה, נכון? אין את הבן אדם הזה. לא אמרתי, לא נקבתי בשום שם, נכון? האדם באמת שיש לו את כל הכוח, והוא לא תלוי בשום שלטון, בשום ממשל, נכון? שיש לכל אחד אינטרסים והם משוחדים, והם לא דווקא חושבים על טובת העם, אלא טובת עצמם, זה דבר נדיר.
אבל כך גם המומחים אומרים, זה לא רק אני אמרתי, מומחים לא יהודים, אומרים את אותו דבר, שהדבר הטוב ביותר זה אחד ששולט ולא הרבה ששולטים ולא יכולים להגיע למסקנה אחת. כי כשם שדעותיהם, כשם שפרצופיהם שונות, כך דעותיהם שונות. וזה דבר קשה, כך אחד שאתה סומך עליו במאה אחוז ותתמוך בו ותקווה שהוא לא יגנוב לך, כמו שקדאפי גנב מי יודע כמה מיליארדים של זהב, אתם יודעים כמה יש לבן אדם הזה זהב ולילדים שלו? 75 ביליון. ביליונים, מה הוא יעשה עם זה? ומה עם כל הרודנים האחרים אותו דבר? אני לא מבין אותו. אדוני, מה אתה לא רוצה לדאוג לכולם? אתם יודעים שיש בנסיכות שם, נסיכויות, כן? הרמת החיים גבוהה. היו כמה פה ושם שליטים שבאמת נתנו והשקיעו עם כסף של הנפט, לבנות את הכבישים. לכו תראו איזה גורדי שחקים יש בדובאי. ראיתם איזה... כן, השקיעו. אנחנו האדם הזה. כן. האדם הטוב... נכון, נכון, כן. טוב. אפילו גם אם הוא יהיה אותו רודן, נברת וכן הלאה, וכן עוד פעמי זה. כן. תראה, אתה תרגום על קדאפי. כן. קדאפי הוא ככה בדעב, הוא היה טוב. כן. לתת מיליון דולר. כן. לכל אחד. בדיוק. נכון, נכון. עזוב את קדאפי. בטח אם 40 שנה הוא היה בסדר. טוב, לא, לא. טוב, טוב, לא. עזבו את זה. טוב, לא משנה. אני סתם הראיתי לכם דוגמה, עם כל זה שהיה יציבות במדינה. נכון, עם כל זה. אבל זה לא היה לגמרי פייר. לא פייר. נכון? הוא לקח לעצמו מה שלא מגיע לו. נכון? מה שלא מגיע לו בכלל. כן. הוא היה יכול להיות הרבה יותר טוב, הרבה יותר פייר. הוא לא היה פייר כמו שצריך. כי האדם, שוב, אני חוזר לאותה נקודה. כל אחד, גם אם זקן ארוך, האדם קרוב לעצמו. השוחד יעבר עיני חכמים, כתוב חכמים. ויסלף דברי צדיקים, כתוב חכמים, גם רבנים. אתה מבין? השוחד, האינטרסים, משחד אותם, ולכן... האם הם תמיד דוגלים בדרך האמת? לא בהכרח. לכן, מה אומר ישעיהו הנביא? בעם תמי שפתיים אנוכי יושב. הוא חטא בזה שהוא האשים את עם ישראל בעם תמי שפתיים, כי הם לא משתמשים נכון בפה. אסור להגיד דבר כזה על עם ישראל, נכון? אבל ברגע שיש לשון הרע ואחד יורד על השני, ואחד מקלל, ואחד מדבר לשון הרע וכדומה, זה מה ש... זאת התמונה העגומה והעצובה שהייתה אז. נכון, נכון. אז זה... ההיסטוריה חוזרת על עצמה, ולצערנו הנשים יש להם אינטרסים. אחד דואג שמור לי ואני אשמור לך. האם פעם זה יפסיק להיות דבר כזה? נכון? זאת בעיה. ולכן יתרו, חותנו של משה, אומר לו, תשמע, אתה רוצה לבחור שופטים? נכון? איזה? אנשי אמת, שונאי בצע, לא רוצים את הכסף. יראי אלוקים, אנשי אמת, איפה תמצא אנשים כאלה? בנרות, תחפש בנרות, תמצא. יחידים, כן. כן, בסדר. כן, זה יכול להיות. למה? כי יש לו בית מרות גדול. לא, זה יכול להיות, זה יכול להיות. טוב. כן, יכול להיות, כן. טוב, אז בואו תשמעו. אנחנו כבר דיברנו על זה. אני רק רציתי לתת לכם הקדמה קצת. הקדמה שתבינו, האמת קיימת. אבל היא נעדרת, אומרים חז"ל. קשה לפעמים למצוא אותה. היא קיימת. קשה למצוא אותה. במיוחד אם לא מחפשים אותה. נכון? היא נמצאת. במיוחד בדורו של משיח כתוב שהיא תהיה הרבה חשיכה, ויהיה קשה באמת לגלות עם מי האמת. כל מיני מפלגות, כל מיני רבנים אפילו, שאומרים כל מיני דברים שונים. גם ביניהם אין אחדות, לצערנו. הבנתם? כל אחד רוצה לשלוט, כל אחד רוצה להיות הבבא, נכון? וזה בעיה. זאת באמת בעיה. ומה זה אומר לנו? יש פה שחיתות, פשוט שחיתות בכל מקום. לצערנו, עם כל זה, האדם יכול לגלות את האמת, אם הוא מעוניין באמת. שלא תחשבו, למרות שזה באמת קשה, ואדם קרוב לעצמו וקשה לו להיות אובייקטיבי, הוא עדיין יכול לגלות את האמת. כן, כן. אז עכשיו, בואו נחזור לנקודה הראשונה. לא ייתכן אבל שכל אחד והאמת שלו. הסכמה? יש פה הסכמה, נכון? זה לא ייתכן דבר כזה, נכון? כי למה? לא רק שיש רק אמת אחת, האדם לא תמיד בעיניים שלו רואה את האמת, הוא רואה מה שנוח לו. הוא חי איך שהוא רוצה לחיות. כשהוא אומר לו, אל תגיד לי איך לחיות, אני יודע יותר טוב, אני חושב שזאת האמת, זאת לא האמת. הוא סתם פליטת פה.
זה איך שהוא רוצה לחיות. זאת לא האמת. זה לא דרך טובה יותר בכלל, הוא לא בדק את זה לעומק. הוא לא יכול להגיד דבר כזה, פליטת פה פשוט. הוא מגן על דרך החיים שלו, על החיים שלו. כך נוח לו, זה מה שהוא רוצה לעצמו, תעזוב אותי, תן לי לחיות איך שאני רוצה. אז זה כן, כך אתה רוצה לחיות, זה אני מבין, אבל אל תגיד לי שזאת האמת, או שזאת הדרך הטובה, זה לא בהכרח הדרך הטובה. אז לכן, קהלת, הוא עומד להגיד לנו עכשיו, שהוא אכן בדק, והוא משווה, הוא באמת בודק את כל הדרכים, והוא מגיע לכל מיני מסקנות, מה שאנשים אחרים לא עשו, שבדקו את כל הדרכים. לא, אבל הוא כן בדק. ומה הוא אומר? אז אנחנו ממשיכים הלאה. ופניתי אני לראות חוכמה ועוללות ותכלות, כי מי האדם שיבוא אחרי המלך את אשר כבר עשו. אז הוא אומר, אני פניתי לראות את כל השיטות, חוכמה, הוללות, קומיוניזם, סושק, הכל. בוא נקרא לזה כל מיני שמות, נכון? מי אומר לי שאחד יותר טוב מהשני? כי מי האדם שיבוא אחרי המלך את אשר כבר עשו. אם הקדוש ברוך הוא ברא את כל מיני טיפוסים, אחד כזה, אחד כזה, אחד עם דעות כזה. מי אומר שאחד יותר טוב מהשני, אחד פחות טוב? אולי הקדוש ברוך הוא אוהב את כולם. אולי גם זה טוב וגם זה טוב, נכון? לא, כי הוא התחיל להגיד לנו עד כמה חשובה החוכמה. אחרי זה הוא אמר לנו, היה לו כאב ראש מהחוכמה. או כאב לו הלב. כי ככל שהוא ידע יותר, הוא הצטער יותר. על, נכון? על העולם. מצד שני הוא רואה שלא לא להיות חכם גם לא טוב. וגם לא טוב. עכשיו, הוא עומד להגיד לנו מה עדיף, החוכמה או הטיפשות, לא לדעת כלום. אולי לא, יותר טוב לא לדעת. לעשות הכל בתמימות. כן, ראש קטן. כן, כן. כן. אז הוא אומר, אולי הכל בסדר, כי מי פה רוצה, מי פה יבוא לשנות את מה שהבורא עולם כבר קבע. עכשיו, יש פה עוד עניין שכתוב על פי הקבלה, יונתן בן עוזיאל, שהוא מתרגם את זה לארמית, הוא אומר לנו, שאם כבר יש גזירה מלמעלה, האם האדם באמת מסוגל לבטל גזירות של בורא עולם? אם כבר נקבע ככה, אם נקבע מראש. אז הוא כבר פה נכנס לנושא אחר, אבל גם זה כלול באותה השאלה של שלמה המלך. מי אנחנו? האם אנחנו מסוגלים לשנות פה דבר שכבר נקבע מראש או לא? ומה הוא אומר לנו בסוף? הוא אומר לנו, וראיתי אני שיש יתרון לחוכמה מן השכלות כיתרון האור מן החושך. הגעתי למסקנה שכן, בסופו של דבר החוכמה עדיפה על השכלות. הבנתם מה זה שכלות? על הטיפשות. כיתרון האור מן החושך. מה היתרון האור מן החושך? אדם שהולך עם אבוקה בחשיכה, אז הוא רואה, והוא כך כתוב במפרשים, הוא ניצול מן הברקונים. ברקונים. מה זה ברקונים? קוצים, דרדרים, מכשולים. כן, כך כתוב. אדם שהולך עם אבוקה בחשיכה, אז הוא ניצול מהדברים האלה. אז זה כבר יש לו יתרון פה. כי החוכמה זה האור. אדם יש לו אור. החוכמה מאירה לאדם את החיים. נכון? הבעיה היא שתגיד לילד שלך, לבן שלך, הטינג'ר, תגיד לו שזה לא בסדר, זה לא כדאי לך, הוא לא רוצה לשמוע. הוא חושב את עצמו יותר חכם מאבא שלו. זה פרימיטיבי. זה כולם אותו דבר. אתה פרימיטיבי. נכון. כן. כן. עד גיל 40 גם. כן. לפעמים עד גיל 40, אתה צודק. כן, נכון. כן, נכון. במיוחד ישראלים, נכון? האי ברוכים. האי ברוכים. האי ברוכים. כן, כן, כן. כן, אי ברוכים, כן. כן. לא, לדבר שרוכשים אותו. רוכשים אותו, כן. אתה גם נולד עם זה רוכש? אתה לא נולד חכם. לא, לא, לא חכם, אבל... אבל אתה נולד עם היכולת. עם היכולת, כן, הפוטנציאל לקלוט וללמוד. כן, כן, נכון, כן. טוב, שלמה המלך, כן, זה דיברנו על זה כבר, כן. אז עכשיו הוא עומד להסביר לנו מה ההבדל באמת בין החכם לכסיל. אבל לפני שניגש לזה, שלמה המלך באמת יש לו פה שאלה קשה מאוד. הוא רואה שהכל הבל הבלים. הוא עומד להסביר לנו שכאן אדם שהוא חכם, זה לא אומר שהוא יצליח בחיים, נכון? כפי שנראה בהמשך, יש חכם שאין לו כסף, יש טיפש, יש לו המון כסף. אתם זוכרים את זה, נכון? דיברנו קצת על זה, והוא עומד להיכנס לזה יותר בהרחבה. זה מפריע לו, כל הדברים האלה. כי הנה הוא עומד להגיד לנו שבכל זאת החוכמה עדיפה, אבל הנה, אחד שלא הלך לקולג' ועדיין הסטטיסטיקה מוכיחה שרוב אלה שמצליחים לא הלכו לקולג'.
מבחינה סטטיסטית, אלה שאין להם תואר, יותר מצליחים מאלה שיש להם תואר. אז מה זה? אז מה זה? אז זה מפריע לו. חוכמת חיים. לא, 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 זה נקרא מזל. זה לא חוכמת חיים. זה נקרא מזל. כן. ובעזרת השם אחרי פסח, בעזרת השם אחרי פסח, אנחנו נדבר על הנושא הזה שנקרא מזל. דיברנו עליו בעבר, כי הוא מאוד מאוד מדבר על הדבר הזה. הוא רואה שזה הכל תלוי במזל, בסופו של דבר. אבל פה ושם הוא זורק לנו פה כמה גרגירים, ואנחנו נלמד אותם, בעזרת השם. טוב, אז ממשיכים. אז שלמה המלך רוצה לדעת, אם כל זה האדם נמצא בעולם הזה, במה הוא יכול לתרום ולשנות בצורה חיובית את העולם? מה הוא יכול לעשות באמת? מה כדאי לו לעשות? מה חשוב לו לעשות? איפה כדאי לו להשקיע את הכוחות שלו? זאת אחת השאלות שהוא שואל. אני רואה שיש טיפסים כאלה, שיש סוג חיים כאלה. האם האדם באמת יכול לתרום ולעשות דבר שישנה משהו, שזה יהיה חשוב? בסופו של דבר, גם החכם וגם הטיפש קוברים אותם, כמו שאומרים באנגלית, six feet under, נכון? אותו דבר, אז מה, האם אחד משנה, האם אחד מוסיף יותר בחיים האלה יותר מהשני? איפה רואים את ההבדלים הגדולים האלה? אז הוא אומר לנו בינתיים שיש יתרון, כמו היתרון בין האור לחושר. אז מה זה אומר לנו? שאור, אני מבין את הדבר הזה, האור מאפשר לי לראות איפה שאני הולך, החוכמה מאירה לי את הדרך, וקצת, קצת מגלה לי מה שאני צריך לגלות. בלי אור, אז אני לא יוכל לראות, נכון? אז החוכמה מאירה לו לאדם. מה עוד? החוכמה מלמדת את האדם לרסן את התאוות שלו ולשלוט על הגוף שלו. אם אדם באמת ילמד חוכמה, הוא יבין שהוא צריך להיזהר. לא לאכול יותר מדי, נכון? לא לקלקל את הקיבה, נכון? הוא יכול בקלי קלות להרוס את הגוף. אז החוכמה, אם היא מתגברת על השכלות, על הטיפשות, אז היא גם מאפשרת לו to take the reins, כמו שאומרים באנגלית, לשלוט על המושכות של הגוף, של היצרים. אז יש פה יתרון גדול מאוד. אחד שהוא חכם ואחד שהוא לא חכם. ולכן הוא אומר לנו בהמשך, החכם עיניו בראשו, והכסיל בחושך הולך. עיניו בראשו, הלא איפה עיניים? הקדוש ברוך הוא שם לנו טובה, לא שם לנו עיניים ברגליים, שם לנו את העיניים בראש. למה? נכון שעם העיניים בראש אפשר לראות יותר רחוק, ממה שהעיניים היו למטה? ככל שאדם יותר גבוה, מזווית ראייה, נכון. הוא מסוגל לראות יותר טוב, נכון, יותר רחוק. אז החכם עיניו בראשו, הוא תמיד מסתכל לטווח הרבה. והכסיל בחושך הולך. הכסיל הולך בחושך. מה פה ההבדל ביניהם? הבדל עצום. החכם רואה, והכסיל לא רואה, כי הוא הולך בחושך. זאת אומרת, הראייה של הכסיל יותר מצומצמת, יותר מוגבלת. בן אדם שלא לומד חוכמה, בן אדם שלא לומד ולא מאיים בספר, לא ייתכן ותהיה לו את כל הראייה, את כל התמונה. נכון, כן. אז ככל שהאדם לומד יותר ונהיה חכם יותר, נכון שזה יביא לו מכאוב לב, הוא אמר, נכון שזה יפריע לו, נכון שהוא יצטער, אבל בוא נשווה, החכם עיניו בראשו, הוא רואה את התמונה הגדולה, רואה הרבה יותר רחוק, ויתכן והוא גם מבין יותר, נכון? והכסיל בחושך הולך, ראייה מצומצמת ומוגבלת, ומפסיד, כי הוא לא רואה את הכל, ממש לא רואה את הכל, יש כל כך הרבה לראות. תעלו על הר גבוה ותראו הרבה יותר ממה שלמטה, זה פשוט. אז לכן, החכם רואה הרבה יותר מהכסיל, ומי שלומד, יודע יותר. מי שלא לומד, אז לא ידע, פשוט מאוד. אז עכשיו, אם אדם לא לומד, ואין לו את הידע, ואין לו את החוכמה, הוא דומה יותר לבהמה. כי מה ההבדל בין האדם לבהמה? תדעו לכם שההבדל, על פי הקבלה, והתורה מסביר לנו, ההבדל הגדול זה כוח הדיבור, נכון? האדם יכול לדבר, אבל מאיפה בא לו כוח הדיבור? מהשכל, מהנשמה. כך כתוב בספרים. והקבלה מאוד מרחיבה בדבר. שהדיבור, ולכן מי שפוגם בדיבור, מדבר לשון הרע, זה אבון חמור מאוד. כי הוא פוגם לדבר שהוא הרבה יותר גבוה מכל דבר אחר. כי בזה הוא שונה מהבהמה. אז לכן הדיבור, אם זה דיבור טוב או דיבור רע, זה יכול לשנות עולמות, בדיוק. דיבור, סך הכל דיבור. ואילו המעשים הם לא תמיד בידינו. הדיבור, דרך אגב, כתוב שהוא בידינו כל זמן שלא דיברנו. אנחנו שולטים הדיבור, ברגע שהוא יצא מהפה, הוא שולט עלינו. נכון? כל זמן שהוא לא יצא ולא דיברנו, אנחנו שולטים עליו.
ברגע שהוא יצא, אי אפשר לדעת מה יצא, נכון? אמרת כך וכך, נכון? פעם אמרת, זה כבר מוקלט. איך תיקח את זה בחזרה? אז מה אומרים היום הפוליטיקאים? הם לא הבינו אותם, נכון. מה שאמרתי, הם הוציאו את זה מהקשרם. נכון? כן. עיוותו את זה. זה התירוץ היחיד שיש לפוליטיקאים. כי מה הם יגידו? לא, זה לא נכון, זה מוקלט. נכון, כן. מה זה? כן, כן, כן. אז למה לא לאדם לרסן את התאוות שלו ואת הרצונות שלו? למה שירסן? למה שלא ישתולל? למה שלא יאכל מה שהוא רוצה? למה שלא יעשה משהו? כל אחד והדרך שלו והאמת שלו. בלי שילמד, הוא לא ידע. למה כן, למה לא? בלי שאדם ידע, בלי שאדם ילמד, הוא לא ידע. תדעו לכם, והסברתי לכם את זה פעם, שקשה להתווכח עם אחד שהיא לא דתי, אישה לא דתייה בכלל לא, על מדוע אסור לה להפיל את הוולד שלה. היא תגיד לך, תשמע, זה זכות שלי, זה הבשר שלי. מה אתה תגיד לה? זה עובר, זה חיים, זה מוות, זאת כבר תשובה דתית שיש פה. אתה לא יכול לשכנע אדם שאין לו שום אמונה שזה לא זכותו לעשות מה שהוא רוצה עם הגוף שלו. למה, ולמה לפי החוק האמריקאים אסור לו לאדם להתאבד? אתם יודעים שביפן יש פארק של התאבדות? שמעתם? פארק. פארק? כן. יש שם איזה מקום שכל אחד זורק את עצמו. יש מקפצה גדולה. אתה תצעק עם גרנטי. אבל עכשיו הם לא צריכים את זה, יש להם את הצונאמי, הוא יעשה להם את כל הדרך. לא, לא, ובואו תבינו, יש כל מיני סטטיסטיקות בעולם מדוע במדינות מסוימות מתאבדים יותר. וביפן הדבר קל מאוד לדעת. למה? כי יש להם כל כך הרבה לחץ, פרפקציוניזם, דורשים מעצמם, לא כעס, לא כעס. לא, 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 שייך לכעס. כמו צבא שם. כמו צבא גם כן, כן, כן. וממש, מוצאים, כל יום מוצאים שם איזה אחד. זהו שלם עם הזמן. לא, זה משהו אחר. כן, כן. בסקנדינביה, בסקנדינביה, בפינלנד, גם יש הרבה שמתאבדים. שם זה חיים הכי קלים שיכול להיות. חיים, סקנדינביה, חיים קלים מאוד. אין מתח בחיים. מה זה? נכון, נכון, המזג אוויר, חשוך, קר, זה משפיע, זה מאוד משפיע לאדם. זה לא עוזר להם הבלונדיניות, כן, זה לא עוזר להם, כן. זאת אומרת שזה ביפן מוכר? לא, לא, אני אומר שישנם חוקים ברוב המדינות, אסור להתאבד, אסור לאדם לקחת את החיים. החיים זה מתנה. מה, אתה סתם זורק את החיים? הקדוש ברוך הוא נתן לך מתנה, אבל אדם שהוא לא דתי, אז למה לא? מי יגיד לו מה לעשות? אם אין חוק של המדינה, אז כל אחד היה עושה מה שהוא רוצה. מה זה? אסור בצהל? טוב, זה משהו. בצהל בתותחים, אה? טוב. במקרה שהאדם באמת לא לומד, אז הוא לא יחשוב לרסן את התאוות שלו. למה שירסן תאוות? למה שלא יגנוב? למה שלא ייקח מה שלא? אם אין חוק במדינה, למה שלא? מי יכול להתווכח איתו? אז מה אומרים לו? תשמע, לא כדאי לך. לא משתלם לך. אם אתה גונב, גם הוא יגנוב. אז כל החוקים העשויים על ידי בני האדם זה כדאיות. הבנתם פה? זה כדאיות. חוקי חברה, בדיוק. זה לא אמת, זה הכל כדאיות. אבל טוב שיש את זה. לפחות יש קצת סדר. כן, כן, כן. אז שוב, זה דורש קצת חוכמה. אבל כל אלה שעשו את החוקה פה במדינה, היו אנשים חכמים. אנשים שחשבו באמת מה כדאי ומה רצוי. אבל שוב, זה לא האמת. זה תמיד דברים שהחברה דורשת כדי שיהיה סדר. פיס, שיהיה שלום. אבל זה לא האמת. אבל גם זה דורש חוכמה. בלי החוכמה, אז אדם באמת פרימיטיבי. תראו מה שהולך באפריקה, עם כל השבטים שם. נכון? אין שם שום סדר. באו האנגלים, באו הצרפתים, אלה ששלטו, כל אחד באזור שלו, וניסו קצת לעשות סדר עם השבטים, עם כל הפרעים, כן. ותראו מה שקורה היום. עזבו, האנגלים עזבו, והצרפתים עזבו, ומהפכות. כן, כן. זה הכל פרימיטיבי, זה הכל, אין חוכמה, אין שכל, זה הכל תאוות רצונות. הנשיא, אתם יודעים קצת, אתם עוקבים אחרי החדשות, הנשיא ב-Ivory Coast, חוף השנהב, הציעו לו כל כך הרבה פעמים. אובמה הציע לו, תהיה פרופסור בבוסטון, כי הוא פעם היה מורה להיסטוריה, תן לך את המשרה הכי טובה שיכולה להיות.
רק תצא, תעזוב, הפסדת, נכון? בבחירות. לא מוכן. כל כך הרבה דיברו אותו כבר 4 חודשים, ועכשיו עובדים לסלק אותו בכוח. אין ברירה. נכון? אני לא יודע מה הבעיה שלו, אבל כנראה שזה כבוד, ומי יודע? כן, כן. אדם לא חושב מסכת. לא חושב מסכת. אותו דבר עם סדאם חוסיין. נכון? לא חושבים, נכון. מה? והיהדות תמיד אומרת לו, ליהודי, תמיד תבדוק מה כדאי, מה לא כדאי, מה רצוי, מה לא רצוי. לא בגלל התאוות, הרצונות שלך, אלא תבדוק עם התורה, עם ההלכה, כי היא האמת, לא הרצונות שלך. אם אתה תחליט לבד מה כדאי לך, זה לא תמיד הכי טוב, נכון? כי האדם, הבעל והאישה, יש להם ריב. אז הבעל חושב רק רגע, לא כדאי לי לחיות עם הבעיה הזאת. כן, אבל מסכנים הילדים, הבנתם וראיתם פה דוגמה קטנה? הוא לא חשב נכון, הוא חשב על הכדאיות שלו. הוא לא מוכן לסבול, לא רוצה לחיות ככה. כן, אבל אתה הורס את כל הבית, כל המשפחה, תחשוב טוב טוב. אולי האישה הזאת זה התיקון שלך? אולי זה התיקון שלך, אולי זה באמת, ככה זה צריך להיות, נכון? אבל אנשים, בדרך כלל אנשים אין להם סבלנות ולא חושבים בכיוון הזה, ולכן יש כל מיני גירושים למיניהם, וחבל, החיים כל כך קצרים, ואם אדם באמת לא חושב טוב טוב טוב, הוא לא רואה את כל התמונה הגדולה, אז הוא יפספס, הוא באמת יפסיד בגדול. וישנם דברים שדיברנו עליהם בהתחלה שקשה מאוד לתקן אותם. עברו כמה שנים והם רבו והם לא הגיעו לאיזה פשרה, נכון? אז יש את המשקעים האלה, וזה אז קשה מאוד לתקן. הולכים למריג' קאונסלר, יועץ נישואים, והוא לא יכול לעזור להם. רק את הכסף. הולכים לעורך דין והוא גונב להם כל הכסף. אז מה קורה פה? זה משונה. אדוני, אתה לא ראית אצלו שזה גם קרה ככה ולקחו לו את כל הכסף? אתה לא מבין שהעורך דין לא מעוניין לעזור לך? הוא לא רואה את זה, כי הוא כל כך שקוע במה שהוא רוצה לעצמו, לא במה שהכדאיות. הכדאיות זאת, תשמור על הכסף. אתם יודעים כמה אנשים היו צריכים למכור את הבית שלהם כדי לשלם לעורך דין? הם חייבים לו $500,000. הלו זה $500 על כל מכתב. הוא עושה זה, החשבון, נכון? תוך זמן קצר, זה רץ, כן. טוב, אז מה קורה פה? למה דיברנו על כל הדברים האלה? כי האדם קרוב לעצמו, לא רואה את האמת, הוא רק רואה את הרצונות שלו, את הכדאיות שלו, ומסיבה זאת הוא לא מסוגל, בלי חוכמה, בלי הדרכה, בלי כיוון, לדעת באמת מה הדבר הטוב לעשות, מה הדבר הרצוי לעשות, במיוחד אם הוא יהודי, מה הקדוש ברוך הוא רוצה להתנו. ואין הרבה זמן. נכון, אדם מגיע לגיל 65, ואז הוא כבר התרגל. מה, עכשיו אני אעשה שינוי? גם אם הוא הגיע למסקנה שהוא טעה, למה לשנות כבר? נכון, זה כבר מקרה אבוד. עדיין אדם יכול לעשות פרסה, גם אם הוא רוצה. אני טוען שגם זוג שרב 30 שנה, יכולים לתקן אם הם שניהם מסכימים לעשות פרסה ולהתחיל מיש. אבל זה דבר קשה, כן? היא כל כך פגועה. או שהוא גם פגוע, נכון? איך תתקן? ותדעו לכם שזה קשה מאוד, קשה מאוד. אבל אם אדם, אם אורי זוהר יכול לחזור בתשובה, אתם זוכרים פה את אורי עוד לפני כן? כולכם? כולכם, כן. אני זוכר אותו על אוניברסיטה בתל אביב. הבן אדם כזה, אם הוא יכול לעשות מהפך כזה גדול בחיים, אז הכל יכול להיות, למה לא? נכון? לא, זה היופי, זה היופי. אשתו בהתחלה לא רצתה. לא, היה לו קשה. לא רצתה, אבל זה החוכמה שהיא. כן, נכון. כן. נכון. הילדים שלו נשואים עם... נכון. מה עם אריק באמת? מה עם אריק? לא, אבל מבחינת התשובה. הוא לא הסכים. הוא לא בנושא, הוא בנושא של שאלה, לא תשובה. כן, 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 כן. אבל זה עדיין לא אומר שהוא מצא את האמת. זה אומר שהוא מצא את האמת שלו. לא, אמרנו שאין דבר כזה. הוא לא מחפש את האמת. אמרנו שאין את זה. הוא לא מחפש את האמת. זה עדיין לא אומר שהוא מצא את האמת. כן, בוא תשמע. אז בוא, לפני שנמשיך, בוא נענה לדוד על השאלה. הוא אומר שהוא מצא את האמת שלו, אבל אמרנו בהתחלה שאין אמת שלו. יש רק אמת אחת. היהדות, אולי לא הסברתי את זה מספיק, היהדות טוענת, ככה היהדות אומרת, שאת האמת הזאת האחת, היא יכולה להוכיח. היהדות טוענת שאת האמת הזאת, התורה יכולה להוכיח לנו
האם אתה מוכן לבדוק את זה? זאת כל השאלה. האם אתה מוכן לבדוק? כי התורה טוענת שהיא יכולה להוכיח לך את האמת. וזה מה שאורי זוהר עשה. כל בעל תשובה אקדמי, אני לא מדבר על אנשים לא אקדמיים, שאולי השתכנעו, היה קל לעבוד עליהם, כמו שאומרים. לא, הלך אקדמי פרופסורים, ממש מכל ה... למיניהם, כל מיני פרופסורים, פיזיקה, כימיה, הכל, וחזרו בתשובה. אבל מה הם ראו? הם ראו את האמת. הוכיחו להם, נכון? בצורה שכלית. כי התורה אפשר להוכיח אותה. שהיא... אז לכן, אם הבן אדם רוצה לבדוק, הוא יגלה. אז מה אומר לנו שלמה המלך, שיש פה הבדל בין אור לחושך? הוא אומר לנו שכדי להכיר את האור, צריך לעבור את החושך. לא רק שיש הבדל גדול ביניהם, כדי להכיר את האור, גם צריך לעבור את החושך. האדם צריך לראות את הרע, ולהבין למה זה רע. שזה רע, זה לא טוב, ואז יהיה לו יותר קל להבין מדוע הטוב הוא כן טוב. אי אפשר לראות או ליהנות מהאור מבלי להכיר את החושך. בן אדם רואה שהדרך הזאת פשוט פשט את הרגל. החינוך, אתם יודעים בארץ, פשט את הרגל. החינוך לא הדתי. כל כך הרבה פשע בבתי ספר. אני פעם מקום ראשון בעולם. כן, כן. כמו שאמרת, הסינים והיפנים הם הרבה יותר מצליחים בחינוך ממה שהאמריקאים. נכון? יש פה משהו שהם מדגישים או עושים אחרת מהאמריקאים. אז אולי צריך לבדוק את זה. עכשיו קוריאה תתפוס... אולי תגידו לי, מה ההבדל באמת? אולי תגיד לי באמת. אם כולנו מסכימים... אני אומר לך דייתי, אבל אני לא יודעת האמת. לא, לא, אבל תגיד... אבל אם אתה אומר, והם אומרים, וכולנו אומרים אותו דבר, כנראה שזאת האמת. נכון? אז מה אתה... אבל כלניח נתקרב להם. נכון, בסדר. אז מה אתה אומר? מדוע הם באמת יותר מתקדמים? זה הרבה דברים. זה החברה, זה ההורים. זה החברה, זה ההורים, זה החינוך. זה ערכים, נכון? ערכים, values, הכל, זה הכל משנה. זה הכל משנה. כן, כן. כן. כן, כן. זה נגד צונאמי? אתה יודעת את זה, אתה יודעת מה? אתה לא קיבלת אי פעם. זה מה שאני... לא, לא כל אחד. כן, כן, לא כל אחד. כן. טוב. טוב, בוא נמשיך. אז כדי, אז שלמה המלך אומר לנו, מה ההבדל בין האור לחושך? כדי שהאדם באמת ידע להכיר את הערך האמיתי שלו, הוא חייב להבחין בין זה לזה. זה לא שהוא, הוא חייב לראות את הטוב ואת הרע, ולהבין מדוע הרע לא טוב. כתוב כך, כתוב בפסוק, סור מרע ועשה טוב. יש פה שני דברים. סור, תברח מזה, תתרחק מזה. סור, סור מרע ועשה טוב. לא מספיק, תדעו לכם, לא מספיק שאדם עושה טוב. הוא צריך לסנוע. אוהבי השם, סינו רע. אדם צריך לסנוע את הרע. כי אם הוא אומר, זה בסדר, תוותר לו, זה לא נורא. הוא לא שונא את הרע, לא אכפת לו, לא כואב לו, אז הוא משלים עם זה, זה לא טוב. אבל החסידות... מה? לא, לא, לא. כל מה שקרו... בוא נתן לך דוגמה. בוא ניקח לדוגמה. יש הרבה סוגים של רע, שהחברה מסכימה, לא רק הדת, היהדות. אחד שמשקר, נוחל, cheats on his taxes. מה אתם אומרים על אחד שלא... זה קצת שאלה קצת פרובוקטיבית קצת. אחד שלא... לא מצהיר על כל המיסים, על כל מה שהוא הרוויח. אדם פיקח. מה אתם אומרים? עכשיו, במקסיקו, יש פה כמה תשובות. בואו תשמעו. תשאלו את השאלה הזאת לאחד במקסיקו. תגידו, מה? לא, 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 להצהיר? הלא כולם גונבים במקסיקו, כך הוא אומר לי. גם נשיא המדינה גונב, אז מדוע שאני לא אקח? מה, אני פרייר? נכון? הבנתם? ויש לו קצת, הוא קצת צודק בזה, כי שם כולם גונבים. ולכן המדינה, יש הרבה, יש עשירים ויש עניים, נכון? ולכן... ואיפה זה לא קיים הדבר? שמה? לא, אבל תלוי, זה לא בדיוק אותו דבר. כן. אחד שגונב, אחד שנוחל, נכון שזה רע? נכון שזה לא טוב? כן. עכשיו, בא אחד, בא... אבא ואומר לבן, תשמע, הוא שגנב, זה לא סוף העולם. למה? הוא רובין הוד. הוא גונב, אבל הוא עוזר לעניים. הוא עוזר לעניים, נכון? מה אתם אומרים? גם לא טוב. סרט מצוין. מה? סרט מצוין. כן. הוא מצדיק את זה. הוא אומר, זה לא נורא. לפחות הוא עוזר לעניים, הוא עושה הרבה דברים טובים.
אוהבי השם סנאורה, הכוונה שאתה צריך לסנוע את הרע, אתה לא משלים עם זה, אתה לא מקבל את זה בשום פנים ואופן. אין רע, אסור לקבל, אסור להשלים עם זה. לא שלא מותר לה, אישה שהולכת ככה בחצי עירום. אז יש כאלה שמשלימים עם זה, freedom of speech, חמלה. נכון? כל הזמן חם. חמלה. כל הזמן בחום. כל מיני הסבר. נכון? מי יודע. תשמע, זה לא בסדר. זה לא בסדר, נכון? אני חושב שזה מתקיים. מה זה? כן. כן. אתה אומר לו שתקן שלא יעשה את ה... לא, לא, לא. הבעיה היא... זאת שאלה טובה. מה אומרים לבן אדם שבאמת מתנהג בצורה כזאת? בין אם זה שקר, בין אם זה פורנוגרפיה. קשה להגיד לאדם, תשמע, זה לא בסדר. אם הוא חושב שזה כן בסדר. איך תוכיח לו? האדם, אם הוא לא לומד, לכן מה ששלמה כעת אומר לנו, זה צריך להבחין בין האור לחושך. צריך ללמוד את הדברים ולראות עד כמה שזה גרוע. ולא טוב, ולא בריא, ולמה זה עדיף ויותר טוב. האדם שלא לומד ולא רואה את ההבדלים, אז הוא יגיד לך כל כך, זה מה שנוח לי, זה טוב לי, טוב לי ככה. מה אני צריך לעשות פרומים, לעזוב אותו? זה הכל תלוי במה הוא עושה. דוגמה הזאת של צ'יט. אז אתה בוודאי לא רוצה לעשות עסקים איתו, נכון? אבל אין לי כבר גם כבוד אליו, שהוא יודע שזה רע. נכון. לא. לא, לדבר איתו, אתה יכול לדבר איתו, אולי אתה תשפיע עליו. כן. לא, תשמע, כתוב, מי שזוכר למה כשלמדנו משלי, אז שלמה המלך מייעץ לנו שאם הקמצן מזמין אותך לארוחת ערב, אל תלך. קמצן, קמצן, כי הוא יבדוק לך בצלחת כמה עגבניות לקחת, מה אתה אוכל. וחוץ מזה, אתה לא רוצה לתת לו את הכבוד, אתה גם לא רוצה לתת לו את הכבוד הזה. כי למה הוא באמת מזמין אותך? לא בגלל שהוא מפרגן לך, לא שהוא באמת... לא, מי יודע, כל מיני אינטרסים. הוא נותן נקודות למעלה. אם תגיד לו אני לא יכול, הוא ישמח מאוד שלא באת. אם תגיד לו אני לא יכול, הוא ישמח שלא באת, כי הוא לא רוצה להוציא כסף עליך. יש אנשים כאלה, והם לא יודעים עד כמה הם חולים. אז לכן שלמה המלך אומר, אל תלך, שידע שכולם יודעים שהוא כזה. כי אם אתה הולך, הכל בסדר, סחבי. נכון, הכל בסדר, אז הוא חושב שבסדר. אז מתי הוא ילמד שהוא לא בסדר? שלא באים אליו, נכון? אז תשמע, אתה יכול להגיד לבן אדם הזה, תשמע, אם אתה מתנהג ככה, אז מה, אנחנו לא יכולים להיות אותך. אתה עושה רע לאנשים, אתה גונב להם בעיניים, אתה משקר להם, מה, אני אהיה חבר שלך? אני איך שמת לו, או אמרת לו, הוא לא מתקן את הדרכה, נתק מגע. תלוי אם יש לך השפעה עליו, תלוי אם זה קרוב משפחה שלך, יש זה קשה לענות על השאלה. כן, כן, כן. כן, כן, כן. לפעמים הבן אדם הוא טוב, יש לו חולשות. הבן אדם הוא טוב, אבל יש לו חולשות. אז הוא צריך אחד שיגיד לו. אם אתה לא תגיד לו, אז אף אחד לא יגיד לו, זה גם לא טוב. אז מדי פעם זה טוב שאתה חבר שלו, ואתה אומר לו, אתה מאיר לו, בתנאי שאתה מאיר לו. אם אתה לא תאיר לו, זה לא כדאי. אז אל תהיה חבר שלו. אם אתה... אבל לפחות הוא שומע את זה, אולי יום אחד הוא כן, זה כן יעזור. כן, כן. כן, כן, כן. מלמד אותנו, כן. הנושא הזה שסור מרע לעשה, עשה טוב. כן. יש מכשול בנושא שסור מרע, שאתה כל כך נלחם, כן. סור מרע, אתה מוציא את כל הנגש, כן. אז אם אתה עשה טוב, כן. הרע יעלה מאליו. כן, זה גם כן. נכון. נכון, נכון. טוב, בוא נמשיך הלאה. בינתיים שלמה המלך רוצה להוכיח לנו שכדאי ומשתלם ללמוד ולדעת כמה שיותר, כי אז אדם רואה יותר, ולפחות, כן, לפחות הוא יכול להחליט, נכון? הוא במעמד הרבה יותר חזק. אם הוא למד, אז הוא יכול להחליט הרבה יותר טוב. בלי הידע, יהיה לו קשה יותר להחליט. הוא לא ידע, אבל לפחות הוא למד, אז עכשיו הוא אומר, טוב, אני לפחות יודע, עכשיו אני כן יכול. עכשיו... לא, אין דבר כזה. לכל אחד יש בחירה חופשית. נטיות יש. נטיות, יש כל מיני נטיות. יש נטיות לזימה, לכעס, לכל מיני נטיות, יצרים קוראים. אבל אדם קיבל בחירה חופשית והוא זה שמחליט. הוא יכול לשלוט על היצרים, כן. טוב, אז עכשיו בואו תשמעו, מה עושים, יש פה בעיה. אומר שלמה המלך, החכם עיניו בראשו וכסיל בחושך עולה, וידעתי גם אני שמקרה אחד יקרה את כולם. אני יודע שבסופו של דבר כולם הולכים לקבר. מקרה אחד יקרה את כולם. ואמרתי אני בליבי כי מקרה הכסיל גם אני יקרה, ולמה חכמתי? אז אני יותר, ודיברתי בליבי שגם זה הבל. כואב לו
שהוא למד יותר מכולם. כי בסופו של דבר, גם אותו ישים מתחת לאדם. ויתכן וכל חוכמתו התבזבזה, נכון? טוב, אבל לפני שאנחנו נדבר על הדבר הזה שהתבזבזה, יש פה מדרש מעניין מאוד, שאומר, מה עושים עם אחד שבאמת לא כל כך חכם? אין לו, קשה לו לקלוט. האם בכל זאת ללמד אותו? קשה לו, לא שקליטה. אז המדרש מספר לנו שהיה סיפור עם אחד, אז המדרש קורא לזה גס שכל. שכל גס. גס. לא, כן. והאבא לא רצה לשלוח אותו לבית ספר, האבא התייאש, הילד לא לומד, חבל על הכסף, נכון? כן, חבל על הזמן. בא אחד ואמר לו, מה, למה אתה לא שולח אותו לבית ספר? הוא אומר, לא, זה, סתם, הוא לא לומד, הוא לא קולט, זה בזבוז, הוא סתם, הוא לא חכם, הוא לא יהיה חכם. אז הוא אמר לו, אתה טועה. הוא אומר לו, אתה טועה, גם אם הוא ילמד איך להתפלל ואיך לומר ברכות, זה כבר השתנה, זה כבר כדאי. כבר כדאי. אתם יודעים שילד מופרע, ילד שמשתולל, ילד שלא מתנהג, לא שומע, לא ממושמע, שאף פעם לא תחשבו שזה בזבוז זמן שמדברים אליו, אתה אומר לו מילה כמה הוא. כי גם אם הוא לא שומע עכשיו, בגיל 45, כל מה שנתתם לו, זרעתם, זרעתם. אולי אז זה יתחיל לפרוח. Better late than ever, נכון? ייתכן ואז, בגלל שהוא התמרד, בגלל שהוא לא רצה, בגלל החברה, החברים שלו, נכון? זה בא עם האופנוע, זה בא עם הבחורה. כן, כל הפיתויים, נכון? אז לכן הוא לא יכל להתמודד עם כל הלחץ. נכון? כן, כל הפיתויים. אז הוא לא יכל להתמודד, נכון, עם כל הלחץ החברתי. אבל הוא התבגר בגיל 45, והוא קיבל מה שנקרא בארמית גרסא דינקותא. שמעתם עליו? גרסא דינקותא. הוא למד קצת, הוא קלט, הוא למד מודה אני לפניך. הוא למד ברכות, שהכל נהיה בדברו. הוא למד קצת להתפלל. מה, זה היה סתם בזבוז? נשאר לו, וייתכן וזה מה שהחזיר אותו גם כן. אז לכן אין דבר כזה בזבוז. תלמד אותו כמה שאפשר. תן לו מה שאתה יכול. זה שווה יותר מכלום. אחסה מן בלש. כן, נכון. כן? כן, נכון. כן. כן. אז שימו לב שהוא אומר כבר, הוא מכין אותנו, שלמה המלך, שמקרה אחד יקרה את כולם. מה הכוונה? כי אין מקרים. אז הוא כבר מכין אותנו לשאלות הגדולות ביהדות. הייתכן שאין פה סדר? שזה הכל מקרה? שההוא שלמד סובל? ההוא שלא למד לא סובל בכלל? ההוא צדיק וקשה לו? וההוא רשע וטוב לו? הבנתם? פה הוא כבר מכין, הוא מכין אותנו. וידעתי גם אני שמקרה אחד יקרה את כולם. ולמה זה ככה? זה לא מסתדר לי. אז תדעו לכם שאדם שבאמת לא לומד, באמת he cannot make sense, כמו שאומרים, מעלית ממה שקורה בחיים. וזה מה ששלמה המלך עכשיו, הוא מכין אותנו. למה זה ככה? אני מתחיל ללמוד ואני לא מבין מה הולך פה. למה החיים לא תקינים? למה זה שהוא טמבל, נכון? אין לו שכל, מצליח. וזה שיש לו הרבה שכל, לא מצליח. זה שצדיק, רע לו, וזה שרשע, בדיוק טוב לו. אז איך זה? מקרה? מקרה אחד יקרה את כולם? אז הוא מתחיל פה להכין אותנו שיש פה דבר מלמעלה, שזה לא סתם מקרה. יש פה דבר שנגזר מלמעלה, שאנחנו עדיין לא מבינים, ובזה החוכמה שלי לא הוסיפה לי כלום. כלומר, כל מה שלמדתי וכל מה שאני יודע, בזה זה לא הוסיף לי כלום. אם יש כבר גזירה מלמעלה, אם כבר יש אג'נדה מלמעלה לבורא עולם, אז כל מה שאני אנסה ואני אשתדל לא יעזור שום דבר. נכון? אז פה הוא מכין אותנו לזה. יש רצון אלוקי מאחורי הכל. למה הוא היה ראש ממשלה? למה פתאום הוא נהפך להיות ראש העיר? מה פתאום? מה מגיע לו? נכון? יש פה איזה עניין שאנחנו לא יודעים עליו, אומר שלו. הוא עוד לא הסביר לנו מה זה. זה נקרא מזל, חישוב. יש כל מיני חשבונות מלמעלה. יש פה רצון אלוקים, יש פה משגיח. וזהו, אנחנו עוד לא יודעים. בינתיים הוא אומר לנו, תהיה חכם. אבל בינתיים הוא גם מסביר לנו שרק רגע, החוכמה לא עוזרת לי. וממה הוא הכי מפחד? הוא מפחד כי אין זיכרון לחכם ממקסיל לעולם, ושכבר הימים הבאים הכל נשכח, ואיך ימות החכם ממקסיל. הכל ישכח בין כה וכה. אבל מה, רק רגע, מה זה בדיוק ישכח? מה זה בדיוק ישכח? ישכח הוא מתכוון לבן שלו. גם אם אני חכמתי, גם אם אני בניתי, יבוא הבן שלו רחבעם ויהרוס את הכל. ויהרוס את הכל, אתם יודעים שהוא זה שגרם לפילוג בעם היהודי. לא, לא. ירובעם בן נבט זה מישהו אחר, הרבה יותר מאוחר. כן.
פה זה רחבעם, הבן של שלמה המלך, שלמה המלך ששלט בכל, שהיה לו את הכל, חכם. כן. אז מה יעזור לי כל מה שלמדתי, כל מה שעשיתי עם הבן שלי? כך הוא אומר על עצמו, הבן שלו, זה לא עושה הכל, הכל נשכח. כן. רגע, אבל זאת השאלה. כן. כשבן אדם לומד ובחתים, זה נשאר אצלו בנשמה? או, אנחנו נגיע לזה. זה זאת הנקודה הבאה, כן, הוא יגיע לזה, הוא יגיע לזה. אז הוא רוצה לשאול, אז במה הוסיפה לי חוכמתי, אם אני משאיר את הכל בין כה וכה לבן, הכל נשכח מה שאני עשיתי, ולא רק שנשכח, ייתכן, ומה שהוא יעשה, הוא יהפוך את הכל, יהרוס את הכל, הכל ילך לאיבוד, נכון? אז איפה ההבדל בין החכם לכסיל? במיוחד אם זה הכל מקרה, נכון? אז הוא, שוב. כן, כן, לכן הוא מדבר על זה. נכון? אז אם הכל זה מקרה, it doesn't make sense, אם זה מקרה. אבל יש דברים שזה לא מקרה, נכון? זה רצון אלוקים. אבל אם זה הכל מקרים, איזה הבל, איזה שטות. למה אני משתדל כל כך הרבה? למה להתאמץ כל כך הרבה? נכון שהחוכמה היא יותר טובה מהטיפשות. אבל רק רגע, אבל בסוף זה נשכח. בסוף ייתכם יבוא אחד וירוס לך את הכל. אז מה יצא מזה? כן. במה שונה החכם מהטיפש במיטתם? ייתכם ובחיים הוא רואה, הוא ניצול מהמכשולים, אבל נפטר. איפה ההבדל? ועכשיו הוא מגיע לשאלה שלך. כן. ומה השאלה? האם יש הבדל בין החכם לטיפש במיטתם, כשהם נפטרים, בקבר? למה הוא שואל את השאלה הזאת? לא רק בגלל שהכל נשכח. האם באמת הכל נשכח? מה עם הנפש? מה עם הנשמה? האם גם כן היא הלכה לאיבוד? אין כלום? המוות זה חידלון? היהדות מאמינה בהשארת הנפש. כלומר שיש דבר שנשאר. יש דבר שנשאר. נכון? והדבר הזה שנשאר זה המעשים של האדם, קיום המצוות. ולכן כל מה שהוא כן רכש, כל הידע, כל החוכמה שהוא כן השיג בחיים, זה כן משפיע על הנפש. זאת אומרת, היא כן התקדמה, היא כן התעלתה בחיים שלה. כן, כן. למעשים, למשל, רופא או עורך דין, האם זה נשאר? האם הנשמה דבר? כשהבן אדם אומר, נגמר. לא, לא, כי למעלה יש חשבון, למעלה יש דין וחשבון על כל מה שעושה. רופא למשל עזר והציל לכל כך הרבה אנשים. בוודאי שזה לא נשכח. אבל מי שחי את החיים הוא לא רואה את זה. אז לכן זה חלק מהשאלה שלו, האם באמת זה הכל נשכח? האם אין משהו מהמשך לזה? אנחנו יודעים כבר שיש, יש את העולם הבא, יש את הגן עדן, יש שם המשפט, יש מה שוקלים את המצוות והעבירות, אבל אדם שחי את החיים שלו ורואה כל כך הרבה עוול, רואה אנשים טובים שסובלים, הוא אומר מה זה? בשביל מה לי? למה לעשות ככה? למה להיות דתי? הבנתם? היהודים כל כך רוטפים אותם, תמיד רוטפים אותם. בא אחד ואמר, אולי כדאי להתאסלם, אולי כדאי חלילה להתנצר, שיהיה לי קל. הבן אדם הזה לא מבין. רק רגע, הערבים שונאים אותי. אולי צריך להחזיר להם מה שלקחתי מהם. אולי זה יפתור את הבעיה. לא, הוא לא מבין את הבעיה פה. הוא חושב שזאת הבעיה. כי הראייה שלו מאוד מצומצמת. זה מה שסיפרו לו, שבאנו ב-48, לא באנו לפני כן. באנו רק ב-48. וגזלנו מהם את האדמות שלהם, ולכן הם שונאים אותנו, ולכן יש אינתיפאדה. וזאת, זה שורש כל הבעיות בארץ. אבל זה לא נכון. רק רגע, מה עם השואה? גזלנו להיטלר משהו? כן. מה עם הרוסים הבולשביקים? מה עשינו להם רע? מה עם הספרדים ופורטוגזים באינקוויזיציה? מה? הרגנו את ישו. כל אחד ימציא משהו אחר. כן, קובעי היהודי, נכון. כל אחד ימציא פה משהו אחר. רק רגע, זה לא משונה פה שהיהודים רוטפים אותם תמיד, ודווקא הם עדיין שרדו והם קיימים? תשאל שאלות, אתם יודעים שהיו גויים, נאורים, חכמים. הם ראו את הנס, את הפלא. רק רגע, מה זה לא? It doesn't make sense. ההישרדות שלהם. אז זה גוי שחושב, התחיל לחשוב, גוי חכם, רואה את כל התמונה. רק רגע, למדתי את התורה. איזה יופי, איזה חוכמה אדירה. ראיתי את התלמוד, וואו. ודרך אגב, כל הדתות בעולם לקחו מהם. ושונאים אותם. מי שבאמת מעיין ומתבונן, באמת עושה פה סדר, אז הוא נדהם. אבל לא כולם. אין זמן. יש יותר מדי פיתויים ותאוות. חבל לבזבז את הזמן ללמוד ולהיות חכם ונעשות להבין. אבל יש אנשים שהקדישו את החיים שלהם באמת לכל מיני מטרות. והם הצליחו.
נכון? כל מיני מטרות נעלות, להוכיח איזה תיאוריה או להמציא איזה דבר, ובגלל שהם הקדישו כוחות לזה, הם הגיעו למשהו, נכון? אז גם כן, את החוכמה, את הידע צריך ללמוד. בלי ללמוד, אז לא יודעים כלום. אבל פה מה שהכי סובל זה הראייה המוגבלת, המצומצמת. זה מה שהכי מפריע. כי אדם באמת שלא רואה, חושב שהוא רואה, חושב שהוא יודע, והוא עוד מתווכח. אדוני, אתה לא יכול להתווכח על נושא שלא למדת. איך אדם יכול להביע את דעתו, שמותר לו, על נושא שהוא לא למד? אני תמיד אומר את זה. הוא אומר, אני לא מסכים איתך. יש הרבה שאומרים לי, אני לא מאמין באסטרולוגיה. לא מאמין. הוא אומר לו, למדת את זה פעם? למדת? התעמקת? בדקת את זה? לא. אז למה? אז אין לך זכות להגיד שאתה לא מאמין. אתה יכול להגיד שקשה לי לקבל את זה, אני... לא מסתדר לי. לא מסתדר לי, אולי, בסדר. אבל אתה לא יכול להגיד, לא מסכים, זה לא נכון. מה פתאום? תלמד ותגיע אולי למסקנה אחרת. הבן אדם צריך ללמוד כדי להבין, או להשוות, או להבחין. בלי ללמוד, אדם לא יכול לדעת שום דבר. אז לכן... שלמה המלך מגיע פה, לאט לאט הוא פותח לנו את הפתח, ש-it doesn't make sense. הדברים לא מסתדרים אם אין פה משגיח מלמעלה. אם אין פה איזה סדר, it doesn't make sense. כי מה קורה אחר כך? עם כל החוכמה, עם כל מה שהאדם עשה, מה יהיה עם זה? אז הכל נשכח. כן. אז רק רגע, כן. בסוף יש מסקנה. אבל בינתיים הוא אומר לנו, ובזה נסיים, בינתיים הוא אומר לנו, לאחר שאני רואה את כל זה, אז הוא אומר, וסניתי את החיים כי רע עליי המעש שנעשה תחת השמש ככל הבל ורוח. סניתי, תראו מה שהוא אומר, וואו. אני מתחיל לסנוא. תארו לעצמכם אם אתה יודע מראש, וטוב שלא כל אחד יודע מראש את הכל, מה שיהיה בעתיד, נכון? זה טוב שהקדוש ברוך הוא לא נתן לאדם לדעת מתי הוא ימות, ממה הוא ימות, מה יקרה לו, טוב שהוא לא יודע. הוא יסבור לו, יש כאלה שממש טובים בגלל שהם יודעים. והנה הוא פה יודע מה שיהיה עם הבן שלו, הוא יודע שהבית המקדש הזה ייחרב, הוא סובל מזה. סניתי את החיים, כי רע עליי המעשה שנעשה תחת השמש, ככל הבל ורעות רוח. וסניתי אני את כל עמלי שאני עמל תחת השמש, שאני חנו לאדם שיהיה אחריי. את כל מה שהדבחתי, כל מה שעשיתי, את כל הכסף וכל המיליונים, זה עכשיו הולך למישהו אחר? כל השמשים. כן, כן. אז זה קצת קשה לו להיפרד מזה. הבנת? אז אני צריך להניחן לו לאדם שיהיה אחריי? מה הוא יעשה עם זה? הוא לא ידע לעשות, הוא לא ידע לה. לפחות הבן אדם הזה ידע לעשות, מה לעשות עם הכסף. הוא לא ידע. נכון? חבל, נותנים לו מיליארד דולר, ומה עושה הילד עם המיליארד? הולך לווגאס, ומבזבז, וכן, חבל, זה לא חבל. כן, כן. מה זה? כן, כן. אז לכן, תדעו לכם שהחכמנו אמרו לנו שרוב האימפריות התמוטטו, בין אם זה היה בבל, מצרים, ספרד, פורטוגל, מה זה היום? הם מדינות עניות. אתם יודעים מה זה היה ספרד ופורטוגל פעם? מה קרה להם? איך זה קרה שהיום הם מדינות קטנות, עניות? מה זה? היהודים עזבו. גם בזה יש אמת, היהודים באמת עזבו. אבל יש יותר מזה, מה שקורה בכל מדינה ומדינה, שימו לב, עולים הרפובליקאים, אחרי זה עולים הדמוקרטים, שוב רפובליקאים, דמוקרטים, זה הכל משתנה. אין המשכיות, אין אותה חוקה, אין אותם סדר עדיפויות, זה הכל בלגן. ברגע שיש שיטה חדשה שעוקרת את השיטה הישנה, אז אין המשכיות לשיטה הישנה. אם השיטה הישנה הצליחה, תמשיך איתה. אז כתוב בספרים שכל האימפריות האלו לא השקיעו בחינוך, לא השקיעו באמת, בחינוך, ולכן כל אחד בא עם התאוות שלו, אני אשלוט, ואני אראה, ואני אכבוש, ואני אעשה, וכל מיני קונספירציות, וכל מיני... ספקולציות. כל מיני דברים כאלה, כן. וויכוחים פנימיים, גם כן, ולכן זה הכל נהרס, הפוליטיקה הרסה את הכל. לאותו דבר בארץ, מערך, ליכוד, עכשיו עושים קואליציות. אין פה דבר שכולם מסכימים עליו, ולכן הפילוגים, ובגלל הפילוגים, והשקר והשחיתות, כמובן, זה הכל מתמוטט, זה הכל נופל. זה לא יכול, השקר אין לו רגליים, הוא לא יכול להמשיך, לא יכול להחזיק מעמד. אז לכן האימפריות נפלו, כי זה הכל בנוי על שק, על תאוות, על הרודנות. אני אשלוט על הגאווה, נכון, זה לא יכול להמשיך הרבה. המדינה הזאת, אומרים, ארצות הברית, בגלל שהיא מלכות החסד, היא עשתה חסד. היא עשתה פה ושם, לכן היא החזיקה מעמד על 240, כמעט 240 שנה, נכון? אבל זה גם זה, רואים, מה קורה היום? אנשים חושבים שזה ימשיך עוד 500 שנה, זה לא ייתכן. זה לא יכול להיות. היום סין, מפחדים מסין, פתאום. אחרי סין, עוד תהיה מצב. נכון? מה קורה פה? אנחנו פשוט נולדנו...
בתוך בדור שלא רואה את כל התמונה. אנחנו רק ראינו את היופי ואת הכסף ואת העושר שיש במדינה הזאת. אבל בעוד 50 שנה, מי שיחיה אז, אולי יראה תמונה אחרת לגמרי, אם המשיח לא יבוא עד אז. כי אנחנו נמצאים בדיוק בשלב שהמדינה הזאת היא סופר פאוור, והיא התפתחה באמת. אבל האם אנחנו באמת סופר פאוור פה? אתם יודעים שיש בולט טריינס ביפן, יש בולט טריין בצרפת. אתם יודעים מה זה בולט טריין? רכבת מהירה. יש הרבה מדינות שמתקדמות בכל מיני דברים שאין פה. כן? אז יש פה קצת פיגור בכל מיני דברים. ולמה? למה הפיגור הזה? בגלל סדר עדיפויות לא נכון. השקיעו בזה, השקיעו בזה. ולא נשאר כסף. דברים הרבה יותר חשובים. אין שכל. כן, אה? יש לנו צ'יינג'. אובמה אמרתי. מה זה? יש? צ'יינג'. צ'יינג', כן, כן. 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 טוב. כן. כן, נכון, זה כן. נכון, נכון. כן, כן. כן. אבל בוא תשמע, הבעיה היא, אם אתה מסתכל קצת יותר קדימה, האוכלוסייה גודלת. איזה אוכלוסייה גודלת? כן, אבל לא תמיד האנשים החכמים, נכון? זה לא אותם האנשים שבנו את המדינה. אז המדינה משתנה. אתה יודע מה קורה היום בצרפת, בסקנדינביה, כמה מוסלמים באים? אתה יודע שהכל משתנה שם? שים לב איך שמול העיניים שלנו אנחנו רואים כבר שינויים, אבל בדור אחד לא נראה את הכל. אנחנו לומדים את ההיסטוריה, אנחנו רואים, וואו, היה פעם מדינת ספרד, פורטוגל, איך שמתו 150, כן, אבל זה עבר. אחרי זה, הלך פייפן, נכון? הלך, כן, כן. אז החכם עיניו בראשו, אומר לנו שלמה מלך, החכם מסתכל תמיד מרחוק, נכון? ובודק את הדברים, ולכן בזה יש לו יתרון על אחד שהוא לא חכם. לסיום, לא חכי, יש לנו עוד כמה, יש לנו עוד 10 פרקים. יש לנו עוד 10 פרקים. עכשיו אנחנו עומדים לסיים את הפרק השני, שבוע הבא. כן? יש לנו עוד 10 פרקים, שהוא מדבר על המזלות. כן, כן, כן. והוא בודק, אמרנו שהוא משקיף. הוא לא רק עבר את זה, הוא גם משקיף, בתור observer. הוא אומר, תשמעו, זה מה שאני ראיתי, בדקתי את הכל, את כל ההנאות והפיתויים בעולם, אני בדקתי, בין אם זה נשים, בין אם זה כסף, בין אם זה כל מה שאתם רוצים, היה לו. באמת. אומרים שהוא גם כן יכל לטוס ממקום למקום על ידי שדים, על ידי ציפורים, הוא ידע לעבור ממקום למקום, היה לו את כל מה שיש לנו ועוד יותר. היה לו את היכולת, את החוכמה. אז הוא בדק, החכם מכל אדם יכל לבדוק כל דבר ולהגיד לנו זה לא כדאי, זה. המסקנה זה ממש בסוף הספר. אבל בינתיים, בפרק זה, הוא אומר לנו שאם האדם מסתכל על החיים כמו שהם, הוא לא רואה שום סדר וקשה לו לקבל את זה. It doesn't make sense. אלא אם כן אנחנו נודה, הוא הוכיח את זה, הוכיח לנו את זה אחר כך, אלא אם כן נודה שכן יש פה אחד שעושה סדר. אנחנו לא רואים את זה. אם אנחנו נודה בדבר שיש פה סדר ויש מזלות, ומדוע הקדוש ברוך הוא שם את זה במזל הזה ואת זה במזל הזה, אז אנחנו קצת נבין מדוע הוא חי כך, מדוע הוא חי כך. בלי זה אנחנו תמיד נחשוב the grass is greener on the other side. נכון? אנחנו לא נבין, רק רגע, להוא גם יש פקלה שלו, יש חבילה שלו. אנחנו לא רואים את כל התמונה. אז חושבים, the grass is greener. לך תבדוק, באמת, אתה רוצה את הבעיות שלו גם כן? או רק את הכסף שלו? לא, רק את הכסף, לא את הבעיות. לא, אתה צריך לקחת את הכסף שלו, גם עם הבעיות שלו. לא, אז אם כן, אני מעדיף את הבעיות שלי. הבנתם? עכשיו אתה חכם. הבעיה היא שאנחנו לא רואים. לא רואים, אז חושבים. נכון? ואז אז באמת זה בלגן, זה אין סדר. אבל תדעו לכם שיש סדר, והכל מסודר, והכל בהשגחה, ויש פה רצון אלוקים. אבל האדם מקלקל, האדם עושה בלגן. אבל למעשה, מלמעלה, יש הכל מסודר והכל מחושב. ואת הדבר הזה כמובן לעולם לא נוכל להבין ממש לעומק, כי הראייה שלנו מאוד מצומצמת. תוך 70-80 שנה אי אפשר להבין את הכל. זאת סרט של מעל 5,000 שנה, סרט, ארוכה, כמה אפשר לצפות בה, נכון? כמה אפשר להבין כל דבר, הבנתם? כן. כן. רק מה שקיבלנו בנבואה, ומה שקיבלנו מהחכמים, כי אתה לא יכול לדבר עם המתים, נכון? הילה שחוו מוות קליני, אז גילו לנו קצת פתח מה שהם ראו למה.
רק רגע, פתאום אני רואה שאני מרחפת על הגוף שלי. וזה גויים, מיליונים של אנשים אמרו את זה. רק רגע, אז אם הם מרחפים על הגוף, מה זה? זה חלום? או כולם אותו חלום? זה כבר גילו לנו פה ושם כמה דברים מהעולם של הנשמות. שיש נשמה ויש גוף ויש חיים לאחר המוות, נכון? זה היה כל הזמן. רק הבעיה היא שבדור הזה המדע קצת רצה לתת לנו להבין שאין כלום, וזה הכל ביג בנג, וזה הכל אבולוציה ובאת מקוף, נכון? וזה מה שמפריע להרבה אנשים, שרוצים להאמין, רוצים לקבל שיש עוד משהו בנוסף לחיים, שיש משהו לאחר המוות. כי אם אדם ידע שזה לא סוף הדרך, שיש גם חיים לאחר המוות, הוא יקבל את החיים אחרת. רק רגע, אם כן, אז אני חייב לדאוג לעשות כמה שיותר מצוות ומעשים. אם באמת יש חיים לאחר המוות, ואם באמת יש דבר כזה, אז זה כדאי, זה משתלם. אם אחד לא מאמין בזה, you only live once. תהנה. נכון? תשתולל. כן? אבל זה לא תיאוריה, אל תגיד שזה תיאוריה. כן. אין לא מרוויחים מזה שום דבר. כן, כן, כן. אז לכן, החכם מכל אדם, שלמה המלך, מכין אותנו לקראת הבאות, שיש פה סדר, שאין פה בלגן, יש משגיח מלמעלה, יש חשבון לכל דבר. איתכם אתה לא רואה את הכל, אבל אם תלמד, תראה ממצאת. תודה רבה.